שתיים בלילה, בן אדם, היו לי שלוש קבוצות של יפנים, היום אחת אחרי השנייה, שברו אותי. יש לך שקית חלב ביד. תשארתי לי סיגריה. הייתי בכיף, אבל אני צריך לחזור לכאן ב-9 בבוקר, ולך תדע איזה שבט יפילו עליי מחר להדרכה. לא, אני מחוק, אני לא חושב שאני אוכל לעמוד בזה. לא בא לי לחזור לדירה שלי עכשיו. אז אתה הולך לספר לי מה קרה או לא? אתה לא אמיתי, אתה. צריכה עזרה? תודה, אני מסתדר. אמרתי שאני מסתדרת. וזה מאוד מרשים. באמת? יש לי חבר, סתם שתדע. חפיף, לא נראה את זום כזה טוב. לא, האמת שבאתי לראות איזו דירה שמתפנה פה. לא, פה עם חבר שלך? לא, לא, לבד. שכר הדירה הורג, אבל לפחות אני יכולה לנגן מתי שבא לי. כמה זמן אתם ביחד? כמעט חודש. ומה הוא יעשה כשהוא יגלה שאת מכניסה גברים זרים לדירה? אתה יכול לגלות לבד?
אם אתה רוצה להדליק אותה, תצטרך לצאת למרפסת. מצאתי ברחוב. אני רואה. מה? מצחיק. נו, בוא. מה דעתך? חמוד. אני הגעתי עם השטיח. זה הלל, הוא מחפש פה דירה. הלל, איתמר, איתמר הלל. איך היא? מי? דירה. ראית דירה עכשיו. אחת היפות. טוב, אני אזוז. יש לי עוד איזה דירה לראות. שיר היה נעים. איתמר. אני מנסה להבין מה אתה חושב שאתה עושה. מה שאתה רוצה שלי? הלל, אני לא רוצה שתהיה פה. כל אחד רוצה משהו. אתם עכשיו בקטע של לבחור וילונות לחדר שינה שלכם? אפיית לחם ביתי לארוחות עם חברים, תגיד כמה זמן אתה מתכוון להחזיק ככה. לך הביתה. מי חושב שאתה? אני לא אוהב אותך יותר.
הייתי רוצה להישאר, אתה יודע, אבל אני לא יכול. יש לי מחר לבוא לפה ב... מה? מה לא בסדר? אני לא חושב שזה רעיון טוב. למה? כי אני לא הייתי אמור. ואין מצב שאולי תנסה להיות? אתה כזה אידיוט. אני באמת צריך לזוז, אני חייב לחזור לפה מחר בתשע. בתשע ואתה מחוק ואתה לא בטוח שתעמוד בזה. אתה רואה, אתה כבר יודע הכל.